מלמטה. הרץ לובש חולצה כתומה, הדוקר מגיע מימין מכיוון החנה. הוא אפילו לא שם לב שהוא עושה סיבוב. לבוש בשחור, מבצע מרדף קצר אחרי הנדקר. ג'ינס. הדוקר לבוש כהה, לבוש בגדים כהים שחורים, מתבצע מאבק. בסיום הדקירה הדוקר מתחיל בריצה לכיוון מערב, לכיוון נחלין, לא על גבי הציר, בעוד הפצוע נשאר במקום. בוא נראה את זה.